הלב שלי שכח לזכור, ועכשיו הוא התבלבל ואי אפשר לבחור. אחד נמצא רחוק רחוק, שני קרוב עם לב זר. אליאנה, זה הרגע להחליט עכשיו. עכשיו אצלה זה לילה ואצלי בכלל זה יום, הכל נראה קצת מטושטש, אולי כמו חלום, והלב מתגעגע, הוא עדיין מאוהב. כן אומר, זה הרגע להחליט עכשיו. היא האויב שלך בגמר, אז די תפסיק לחשוב, מהמצב הזה תובל, כבר לא יצא שום טוב. אבל היא כל כך עצובה וחכמה ומגניבה, תובל, כן זה הרגע להחליט עכשיו. עכשיו הרגע להחליט מה אני רוצה, עכשיו הרגע להחליט על איזה מעשה, כי היחיד שלא נופל הוא סתם לא מנסה. זה המקום, זה המצב, כן אליאנה, זה הרגע להחליט עכשיו. אליאנה, אני רוצה לחזור. מה אתה אומר? אז אולי לא היית צריך לנסוע לאמריקה, גאון? אתה אל תדבר אליי בכלל. מאיפה צצת? חמודי אומרת לי, זה חמוד? לפחות אני יודע מה עובר עליה בתקופה הכי קשה בחיים שלה. כן. כן. וואו, שקט שניכם. אליאנה, תקשיבי. לא, אתם לא פה בכלל. אתם בראש שלי. נכון, אבל הוא בראש שלך באמריקה ואני בראש שלך בישראל. כן? כן. די, בבקשה, אני משתגעת. צאו לי מהראש. אני לא יכולה להתעסק בזה עכשיו. עכשיו הרגע להחליט מה אני רוצה, על איזה מעשה, כי היחיד שלא נופל סתם לא מנסה. זה המקום, זה המצב, כן אליאנה, זה הרגע להחליט עכשיו. אוקיי, החלטתי שאני ממש לא יכולה לחשוב על זה עכשיו. הדבר היחיד שחשוב זה להשיג את הכסף לאבא. הלו, אמא? תגידי, כמה כסף נשאר לי בחיסכון מהבר מצווה? ולאוניברסיטה? שלום, הגעתי לאלעל. אני רוצה להזמין כרטיס טיסה לישראל כמה שיותר מהר. זה המקום, זה המצב, כן אליאנה, זה הרגע להחליט עכשיו.